כתוב בספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא ברא את, ברא את האדם, ברא אותנו עם כוחות שונים, כוחות נפשיים, רוחניים שונים הוא ברא אותנו. יש בתוכנו כוח האמונה, כוח הסבלנות. אחד הכוחות המאוד מאוד חשובים שצריך לפתח אותם, זה נקרא כוח ההתאפקות. היצר רע, התאווה, ההתפרצות של הרגש, הכעס, רוצה להציף אותנו, רוצה שאנחנו נפעל מיד. מה עלינו לעשות כנגד זה, כנגד תאוות, כנגד התפרצויות של כעס וכן הלאה? אחד הדברים זה נקרא כוח ההתאפקות. ללמוד להתאפק. אפילו אם אדם רואה, עכשיו מונח לפניו עוגה. הכי הכי טעימה בעולם, בהכשר של הבדץ, אין שום בעיה. אם אדם קצת רעב וקצת אוהב את העוגה הזאת, שהוא יושב על השולחן והעוגה לפניו, מה הוא רוצה לעשות דבר ראשון? לקיים מצוות ביעור חמץ. זה תוך שתי דקות שהצלחת תהיה ריקה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אחת העבודות הנפלאות ביותר שהאדם יכול לעשות בעולם הזה, שאדם יתאפק. מה זה התאפקות? אם נגיד לעצמנו שלא נאכל בכלל את העוגה, לא נצליח. אדם לא יכול להתאפק לגמרי. אבל מה כן אפשר לעשות? לחכות 5 דקות. שאדם יגיד לעצמו, אני אוכל את העוגה הזאת. מי שיכעיס אותי, אני אכעס עליו. אני אחזיר לו מנחת אפיים. אבל מה? עוד 5 דקות. רק לחכות בכל התעוררות של תאווה, כל התעוררות של איזשהו מידה, כעס וכדומה. כל התעוררות כזאת, תמיד לחכות 5 דקות. אדם מעשן, הוא רוצה לעשן עכשיו סיגריה, אם נגיד לו, אל תעשן סיגריות, זה לא בריא, הוא יגיד גם אני יודע את התורה הזאת. תוך כדי הדלקת הסיגריה, הוא יגיד לנו שהוא יודע את התורה הזאת. מה צריך לעשות? מה אפשר להתמודד כנגד הרצונות, התאוות, המידות שלנו? על ידי שאנחנו מרגילים את עצמנו ומפתחים בתוכנו את כוח ההתאפקות. כוח ההתאפקות זה רק לחכות 5 דקות על כל רצון שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, נגיד לעצמנו, אני אעשה את זה, להבטיח. צריך להבטיח לעצמנו שאנחנו נעשה את זה, אבל עוד 5 דקות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.